שלום לכם. הפעם לדבר על ט"ו בשבט. המשנה במסכת ראש השנה אומרת 4 ראשי שנים הם: באחד בניסן ראש השנה למלכים ולרגלים, באחד באלול ראש השנה למעשר בהמה, והיא מסיימת באחד בשבט ראש השנה לאילן כדברי בית שמאי, בית הלל אומרים ב15 בו. אם כן, ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות. אז אם זה ככה, שהם יחגגו, מה זה אמור להשפיע עליי? חז"ל אומרים, יש לזה משמעות על בני האדם. למשל, לעניין של תרומות ומעשרות. המשנה אומרת שאין תורמים מן הישן על החדש, ולא מן החדש על הישן. זאת אומרת, אי אפשר לקחת פירות ולאסר אותם על פירות של שנה שעברה, או ההפך. מתי נקבעת השנה, ומתי נקבע שנה שעברה? בט"ו בשבט. זאת אומרת שאם אני רוצה לאסר פירות, אני חייב לדאוג שהם יהיו של אותה שנה. אם זה שנה שעברה, אז פירות של שנה שעברה, ואם זה של השנה, של השנה. ט"ו בשבט הוא קובע. אותו דבר לעניין של נטע רביים. אנחנו יודעים שלא יכולים לאכול את הפירות בשנים הראשונות, רק אחרי 4 שנים הוא יוצא מגדר של עורלה. מה קובע את השנים? העניין הזה שייך גם לט"ו בשבט. אומרים חכמים כי האדם עץ השדה. כמו שהעץ יש לו שורשים, הוא יונק מן האדמה, כך האדם יש לו שורשים, והוא חייב לינוק ממקור מחצבתו מהקדוש ברוך הוא. שם מקור חיותו. ידוע שנוהגים לאכול פירות בט"ו בשבט, במיוחד מפירות ארץ ישראל. כולם משתדלים לברך לפי דין קדימה בברכות. כולם יודעים מגע אש, מזונות, גפן, עץ, אדמה, שהכל. במיוחד הבעיה היא כשיש לנו מפירות 7 המינים, פירות שהשתבחה בהם ארץ ישראל. יש לנו שם ארץ חיטה ושורה, טוב זה מזונות, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, שכולם בורא פרי העץ. הוא רוצה לאכול מכולם, אבל הוא יכול לברך רק פעם אחת. על מה יברך? את מה יעדיף? גפן, תאנה, רימון, זיתים, תמרים, מה? אומרים חז"ל, יש לנו דין קדימה בברכות, מה שסמוך למילה ארץ. זאת אומרת, ארץ, חיטה ושעורה וגפן. גפן הוא שייך לשלישי מהמילה ארץ. תאנה ורימון, ארץ, זית שמן ודבש. זאת אומרת, הזיתים הם הראשונים כי הם סמוכים למילה ארץ השני. זה מה שחכמים קבעו. השאלה היא, למה הם קבעו את זה? הפסוק הוא לא ככה. הפסוק הוא רוצה אחרת. הפסוק ארץ, חיטה ושעורה וגפן הוא הראשון, ענבים. תאנה זה השני, רימון שלישי. ארץ, זית שמן, זיתים זה הרביעי, דבש זה דבש תמרים, הכוונה 50. למה שינו ונתנו כלל מה שקראו למילה ארץ? אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה ככה, היה עושה את הפסוק בצורה כזאת. הוא לא עשה את זה. הוא רצה אחרת. אז למה חכמים הלכו וקבעו כזה כלל מה שקרוב למילה ארץ? מסבירים, זה שמעתי מאבי עליו השלום. פירוש נפלא. הוא אומר, באמת, לפי האמת היה צריך להיות ענבים ראשון, תאנים שני, רימונים שלישי וכן הלאה. אלא מה קרה? כשבאו המרגלים, הם הוציאו דיבה על הארץ. ומי השתתף בדיבה הזאת? הם הביאו אשכול ענבים, הביאו תאנה והביאו רימון. הביאו פירות גדולים, להגיד להם, אתם רואים את הפירות גדולים? ככה אנשים גדולים, ענקים, בני ענק. היות והפירות האלו השתתפו בדיבת הארץ, אמרו חכמים, לא ניתן להם את משפט הבכורה שיברכו עליהם ראשונים. אז מה נעשה? אבל זה הפסוק, אי אפשר להפוך את הפסוק. המציאו כלל. מה שקרוב למילה ארץ, ואז יוצא, זיתים ותמרים שהם לא השתתפו בדיבת הארץ, הם יהיו ראשונים. לכן הם קבעו מה שקרוב למילה ארץ. ארץ זית שמן ודבש, זית ראשון, תמרים שני, אחרי זה יבואו ענבים, תאנים ורימונים. בגלל שהם השתתפו במילה ארץ. תראו כמה רגישות יש על מי שמוציא דיבה על הארץ. יהי רצון שנזכה לאכול מפירות ארץ ישראל, לא פירות יבשים. פירות יבשים זו טעות, כי באירופה לא היו פירות טריים בט"ו בשבט, אז אכלו פירות יבשים. חסדי השם אנחנו בארץ ישראל. השווקים מלאים בפירות
טבעיים, חיים. נזכה לאכול מפירות ארץ ישראל, לשמוח בשבחה של ארץ ישראל, ויהיה לנו חג שמח.